הפרה של הסוף. אז זה פרדוקס חבל הזמן, מה? נכון, רק תבין את זה אבל. עכשיו צחקי איך שבא לך. קודם כל זה לא בדיוק כזה פשוט. חכי, קודם כל תביני את זה, תראי, זה החוקה של המשחק. פרדוקס או לא פרדוקס זאת האמת. עכשיו, תלוי מה עושים עם זה. בחיים לא שמעתי את זה ככה. אז הנה, עכשיו שמעת פעם ראשונה. אבל... תבדקי, תראי שזה נכון. תראי, כדי לעשות פעולה, כדי לנוע, אני צריך לחשוב שהפעולה יותר טוב מרע, אמת? לא משנה, אתה אוכל, כי יותר טוב מרע. אבל אם אתה חושב שיותר טוב לאכול ולא לאכול, אז אתה מרגיש רע מזה שאתה רעב. מאוד פשוט. ואם אתה לא רוצה להרגיש רע מזה שאתה רעב, אז אתה צריך לשכנע את עצמך שאתה לא רעב, אבל אז גם לא יהיה לך חשק לאכול. הכל זה אחד על חשבון השני, אופן, כדי ליצור, ליזום, להניע וכו', אתה צריך להגיד כרגע, לא מספיק טוב לי, אני לא אוהב את עצמי כרגע, אני אוהב את עצמי יותר עם. נכון. אז אני אומר לך דרייב, אבל אז מה זה בא על חשבון הלחץ הנפשי שלך? ואם אתה אומר לא, אני רוצה לאהוב את עצמי, אז יש שתי אפשרות, או שתשכנע את עצמך שעכשיו אתה מושלם, או שפשוט תגיד לעצמך אין הבדל, ואז אני לא צריך לשכנע את עצמי שאני מושלם, כי זה לא משנה בכלל. זה שתי השיטות. עכשיו, אם אתה, עוד פעם, כדי להניע את עצמך, אתה חייב להגיד שזה יותר טוב מזה. שבעצם המשמעות של זה שכרגע לא מספיק טוב. אם בן אדם מתאמץ מאוד להרוויח כסף, זה משהו שהוא חושב שאין לו מספיק. מה זה צדיק? אין צדיקים. אכפת לך מה זה צדיק. אחר כך תחשבי מה זה צדיק. קודם כל בוא נעשה להבין מה זה אומר, מה החוקים. עכשיו, יש שתי סוגי אהבה איך אתה יכול לאהוב את עצמך. אחד, עם תנאים, אחד בלי תנאים. עם תנאים פירושו, אני אוהב את עצמי כי יש לי מה שאני רוצה. שתיים, אני אוהב את עצמי גם אם אין לי. עכשיו, מהצד שאני אוהב את עצמי גם אם אין לי, אז אין לי גם צורך להשיג. אז למה שאני אתאמץ? מהצד שאני אוהב את עצמי כי יש לי, אז קודם כל זה לא בלב שלם, ואז גם יש לי צורך להשיג יותר כדי לאהוב את עצמי יותר. מה את מבינה? הבנתי שזה אהבה עם תנאים. זה אהבה בלי תנאים. עכשיו השאלה נשאלת היא, לאיפה את רוצה למשוך את עצמך? ואת יכולה למשוך את עצמך לשני הצדדים, אבל רק תביני שזה שני צדדים. אני אתן לך דוגמה, לא את הספר הזה שקט נפשי? אני אסביר לך. הספר הזה שקט נפשי, נגיד, הוא מושך אותך לכיוון של 100% שקט נפשי בלי תנאים. בן אדם אומר, תקשיב, אני מוכן לוותר על הכל, רק תן לי שקט נפשי. לא רוצה כסף, לא רוצה לעבוד, לא רוצה זוגיות, לא רוצה, רק תן לי להיות רגוע. מוכן לוותר על הכל, רק תרגיע אותי. אתה רוצה לישון בלילה בשקט, שלא אכפת לי מכלום, אוקיי? מהצד הזה צריך למשוך אותו למקום של אין שיפוטיות. כי אם אתה יש לך טיפה אחת שיפוטיות בראש, תמיד יקפוץ לך, אולי אני לא מספיק טוב, אולי אני לא מוכשר, אולי ידפקו אותי, אולי ירמות, אולי זה. תשובה, אתה רוצה שקט נפשי מוחלט, תגיד לה, תבדוק מה הכי גרוע שיכול להיות, תקבל גם אותו וקיבלת שקט נפשי מוחלט. אוקיי? אבל, ואז קיבלת שקט נפשי מוחלט, נסעת את המטרה. לעומת אותו ספר הזה, נגיד, הוא מושך לכיוון ההפוך, ההצלחה הבאה. הוא מושך לכיוון של מה אתה רוצה, מוטיבציה? אתה צריך להגיד זה יותר טוב מזה. אתה רוצה זוגיות, להבין שזה יותר טוב. עדיין, גם אם אתה מבין ש-20 גילו פחות, זה יותר טוב. עדיין זה קשה לך להשיג את זה. לא, ברור, אבל ככל שאתה יותר תשכנע את עצמך שזה יותר טוב, והמצב שלך כרגע הוא יותר רע, ככל שיותר תשנא את עצמך כרגע ויותר תאהב את עצמך בתנאי ש, ככל שהאהבה שלך לעצמך תהיה עם יותר תנאים, עם יותר תנאים, ככה זה מגדיל את הסיכוי שתשיג את התנאים האלה. אם תשנא את עצמך על זה שאתה איקס שוקל, ותגיד ותפנטז כמה טוב, ותשקר את עצמך, כמה טוב יהיה לך אם תשקול פחות, אז תשקול פחות. אז אתה ריב את עצמך למוות כדי לשקול פחות, כאילו לא אכפת לך מה יקרה אתה. כן, כי אם אתה באמת משוכנע שאם אני אשקול פחות, אני כל כך אוהב את עצמי, ואם אני אשקול יותר, אני כל כך נשנא את עצמי, אז אתה בכל מקרה תרזה. מקסימום לא תאכל עד המוות, אוקיי? עכשיו, מה החיסרון? מה החיסרון? החיסרון הוא שאז אתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים. אז אתה כל הזמן בודק, אני מספיק טוב, אני לא מספיק טוב, אני כן טוב, אני לא טוב, אני לא טוב, אני כן טוב, כן טוב, לא טוב, זה החיסרון. אבל זה כזה, חייב להיות כזה קיצוני, או פה, או פה? אם את רוצה את האמת, זאת האמת. את רוצה שאני אשקר אותך? אני אשקר אותך, אבל זאת האמת. עכשיו, אז מה עושים? קודם כל מבינים את זה,
ככה מבינים. ועכשיו אומרים מה בא לי היום. ולהבין שיש יתרונות וחסרונות לכל דבר. לדוגמה, אם בא לי עכשיו לפתח את העסק, אני צריכה לדעת שזה יבוא לחשבון השקט הנפשי שלי. אבל אני בוחרת את הצד הזה ולא את הצד הזה. זאת אומרת, את צריכה להבין שאת יכולה לבחור את שני הצדדים, בכל רגע נתון את בוחרת את המינון. את רוצה יותר מוטיבציה? לעבוד זה בא לחשבון הפחד מכישלון. כי אם לא תפחתי להישאר במצב הקיים, למה שתתמצי לשנות אותו? ואם את רוצה שקט, סבבה, אבל זה בא לחשבון המוטיבציה. עכשיו, ואז את משחקת עם זה כמה שבא לך. זאת אומרת, מה בא לי? יש לך את כל האופציות. צריך להגיד, בא לי עכשיו להיות יותר במוטיבציה, או בא לי עכשיו להיות בשקט. ויש לך ברגע, אני כאילו נותן לך את הכפתורים של המנגנון. אני כאילו אומר לך, תקשיב, יש פה שני כפתורים. כפתור, יש שיפוטיות, כפתור אין שיפוטיות. אז זה מפעיל את זה, זה מפעיל את זה. עכשיו, צחקי כמה שאת רוצה. אבל זה לא, או שאתה לוחץ פה וככה, אתה חייב, שאתה לוחץ פה וככה, אתה חייב, זה דינמיקה, במשך היום את משנה את המינונים, זה מינונים. יש, לא אכפת לי מכלום, אז גם לא הולכת לאכול. אוקיי? ולא אכפת לי מכלום, גם את לא הולכת לאכול. למה לאכול? לא אכפת לי למות, אוקיי? ויש, אכפת לי מהכל, ואז את כל הזמן כמו משוגעת משנה דברים. יש שתי מצב. זה לא או הכל או כלום, זה לא שמבינה את הכוונה. כן, אני חושבת שבאנו לעולם הזה בשביל משהו. גם כן, גם לא. מבית מסוים כן. מבית שלי, אם זה היה כל כך חשוב, היית נולדת, לא היית נולדת לפני X, היית נולדת לפני יותר. כאילו, תראי, זה כל כך חשוב שאת פה, אבל מצד שני לפני 50 שנה לא היית פה, ובעוד 50 שנה לא תהיית פה, נכון? אז אם זה היה כל כך חשוב, לא היו מעלילים אותך בעוד 50 שנה, ולא מביאים אותך רק לפני 50 שנה. כאילו, אתה יודעת, לא רוצה גם להתאפס, זה לא כל כך חשוב שאת פה. אם לא תהיית פה, כדור אבא תמשיך להסתובב, כאילו, אתה יודע, אחרייך או לפנייך. כן, ככה, אתה יכול לראות עצמך. כן. אני גדל לחסות, גם כדור אבא שלא יפה לא יקרה כלום. המציאות תמשיך לנוע. לא, אבל נכון, אבל בגלל זה... מהבית מסוים, אבל יש שני צדדים. לא, זה לא ככה, אתה חושב עצמך, יש שני צדדים. מצד אחד, מה זאת אומרת? אני עושה, פועל, יוצא, מצד שני, בסדר, אז מה? לא קרה כלום, גם מאבק אך באוויר ויוצר סופות חול. אני לא, כאילו אפשר להסתכל בשני צדדים. אתה הולך לפה, אבל חושב גם משלב את זה עם זה. בדיוק, הבנת נכון. הבנת מושלם, הבנת. את אותו דבר... אז אני יכולה לבחור לעשות את זה בנישות מסוימת, למשל עם סביבה, לפעול ככה, ועם החיים האישיים שלי, עם קריירה, לפעול ככה? כן, הנה, הבנת יפה. אבל... תהי מודעת לזה שלפעמים זה אחד בא לחשבון השני. עכשיו תראי, הבעיה היא לא שזה בא לך את החשבון השני. הבעיה של אנשים שהם לא מבינים איך זה עובד, והם לא מבינים מה קורה להם במוח שלהם. אבל אם את מבינה את זה, אז את בוחרת את המינונים. זאת אומרת, מה בא לי עכשיו? לעשות דרייב בעסק, נגיד. אז מה שאת צריכה לעשות, זה לפמפם לעצמך לראש כמה זה יהיה טוב אם, וכמה זה רע עכשיו. תשכנית את עצמך שעכשיו זה מאוד רע, תשכנית את עצמך שאם יהיה זה מאוד טוב, ואז היא תלך מוטיבציה, ואז מה יקרה? ואז יכול להיות שמרוב שתשכנית את עצמך שעכשיו רע, ושיהיה טוב רק אם, אז יהיה לך פחד, אז כבר לא יהיה לך אמונה בעצמך. נכון. את צריך לעשות את ההפך, נגיד לצלך לא נכון, זה לא משנה, אני אקרים לי גם מספיק טובה, אבל אם תגיד לעצמך אני אקרים גם כבר מספיק טובה, למה שתהיה לי מוטיבציה? מבינה? את צריך לדעת לשחק עם זה. נגיד שבן אדם רוצה להצליח במבחן, אז אני מפחיד אותו, אני אומר לו, תקשיב, אם לא תצליח במבחן, מה יקרה לך, אם תצליח, כמה טוב יהיה לך. ואז הוא אומר, טוב, אוקיי, ואז הוא לומד למבחן, לומד, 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 ואז הוא אומר, רגע, אבל עכשיו אני מפחד, אני כבר אולי קשה במבחן מרוב פחד. הוא אומר, תקשיב, אני אגלה לך סוד, זה לא באמת משנה, אם תיקשה, לא יקרה שום דבר, לא שום דבר. אז עכשיו הוא נרגע, אז הוא יכול להצליח במבחן, כי קודם הוא למד המון, כי הוא חשב שאם הוא יקשה לו, יבוא מה יקרה לו. כאילו סוג של משחק הזה, כאילו אם אתה רוצה דרייב, שכנע את עצמך שעכשיו זה רע, ושם זה טוב. אבל זה עובד רוצה... ככה, לפי... ככה זה עובד. לא, זאת אומרת, יכול להיות שאני אגיע לרגע האמת, ובאמת ילחץ נגיד, כי לחצתי את עצמי שעכשיו זה רע, ובשביל שיהיה טוב אז אני צריכה לעבוד. אז תיקשלי גם הפרזנטציה. לא, ואז אני ממש יאמין שזה רע. יכול להיות שאני אצור עם זה רע, ובאמת יהיה לי רע. שמעת? לא, שיהיה לך רע מהנוכחי, אבל אז יגרום לך מאוד לשנות אותו. נכון, אבל ברגע האמת, נגיד אני מצטערת
מצליח לפתוח את החנות ופתאום נתפוס רגע עם קרוב.